ברוכים הבאים לעוד יום של טירוף. והיום אנחנו הולכים להכין רכב מאוד מיוחד לשדרני המלחמה שלנו, וכמובן איך אפשר שלא לרדת איתו לעוטף עזה כדי לנסות לפגוש אותם. האם נצליח להכין את הרכב? האם אני סוף סוף אפגוש את דני קושמרו? האם הם בכלל ישדרו מהעוטף בדיוק ביום שאנחנו נחפש אותם? וגם אם כן, האם הם בכלל ידברו איתנו? שימו לייק לסרטון, אל תהיו רעים, יאללה שימו נו, אני מחכה. ואם אתם עדיין לא סאב, למה אתם מחכים? זה בדיוק הזמן, אנחנו עוד מעט, ממש עוד מעט, מגיעים ל-400,000 מנויים. בואו נתחיל בטירוף! ברוכים הבאים לעוד יום של טירוף. והיום פי של מלחמה. אז בעקבות המלחמה נוצרו המון המון גיבורים שאנחנו לא יכולים לשכוח גם אם אנחנו נרצה. אבל היום אני הולך לייצר, כמו שאתם רואים פה מאחוריי, רכב במיוחד ולנסות איכשהו, אני לא יודע עדיין איך, אני הולך להבין את זה פה בבלוג ביחד איתכם. אני הולך לנסוע במיוחד אל דני קושמרו באמצע שידור חי ולנסות להראות לו את הרכב שאנחנו הולכים לעשות. אין לי מושג איך אנחנו הולכים לעשות את זה, אין לי מושג איך אנחנו נגיע אליו בכלל, אבל הולך להיות מעניין היום. תישארו עד הסוף בשביל לראות אם באמת אשכרה הצלחתי. וחבר'ה, אני אומר לכם כבר מעכשיו, אני הולך להצליח את זה. בקיצור, בלי יותר מדי חפירות, הולך להיות היום מצחיק, הולך להיות היום מגניב. אנחנו בדיוק מכינים פה את הרכב, בואו נתחיל בטירוף. אז במקדימה הולך להיות דגל ישראל, בצד ההוא הולך להיות דני קושמרו, ובצד הזה אין לי עדיין מושג מה הולך לעשות. אני אחשוב על זה, תתחיל עם הצד ההוא, ואז אני אגיד לך אחרי זה מה הולך להיות. יאללה, סבבה. טיל? כן. היידה. בזמן הזה אני מת להבין איך אנחנו אמורים להגיע אל דני ואל תמיר. אני חייב להגיע אליהם עם הרכב הזה, כי זה הולך להיות באמת מטורף ובאמת פסיכי, וזה מטרת הוולוג בעצם. למי שלא יודע, אני מכיר את אביתר. אביתר עוזרי עם הכלבה המעצבנת שעושה לו ווף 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 ווף. פגש את דני קושמרו והצטלם איתו. נראה לי שהוא יודע איפה הוא נמצא. אביתר! מה קורה, בראדר? וואלה, מצוין אחי, תקשיב, אני חייב את העזרה שלך, אתה מקשיב? אני הבנתי שאתה הצטלמת עם דני קושמרו לפני איזה כמה ימים, נכון? אולי... אני חייב שתגיד לי איפה הוא! אני אנסה לדעת, אני שם חברים. תחפש אחי, אני חייב את זה, אביתר, אני חייב את העזרה שלך אחי. אני חייב להגיע לדני, אחי, אני חייב להגיע לדני. אל תדאג, אני אדבר איתו ואתה תגיד. טוב חברים, אנחנו ממש עוד שנייה מסיימים, כמו שאתם רואים, תראו איזה ציור מהמונטאז'. יש לנו פה את המשפט המפורסם, כולם בני מוות, כולל השמנמן מימין. אני כאילו. אתה משמאל. חבר'ה, תקשיבו, התחילו מלא אזעקות עכשיו. למזלנו זה לא אצלנו, אז אנחנו לא צריכים להיכנס לממ"ד, אבל אנחנו עדיין שומעים את זה. קיצור, אנחנו מקווים מאוד שזה לא יגיע לאזור הזה. בום, יאללה. אני רגוע, כי אני יודע שיש לנו עם חזק, מדינה חזקה וצבא חזק, ואנחנו נעבור את זה. להגיד את האמת, גם אני מפחד, זה קצת מלחיץ, אבל אנחנו נעבור את זה הכי טוב שאנחנו יכולים. זה יעבור מהר, יש לנו עם חזק. ונקבל את טוב. אז סוף סוף סיימנו את הרכב של דני, של תמיר ושל בראנו, שנמצא בצד השני של הרכב. אוטו באמת אחד היפים, קבלו מונטאז'. Lost personas, all is hopeless in the game now. The wrong devotion flows through those who chase the same cloud. The pollen flowing through the industry got discongested. I'm XXL if they fit the pennant. Fuck who they pick as freshmen. I SMS it, DM and it, double send it till they get the message. I road tripped and left with nothing. I've been in the city of angels long enough to sit and question that sick with. Oh, I can't trust a nigga. You rub a nigga wrong, hurt to get the open. טוב חברים, אז הגיע הזמן לחלק האהוב עליי מכל, הורדת הניילונים. קבלו 3, 2, 1. סתם, חשבתי שזה יהיה כל כך מהיר, אתם תראו אותי קצת עובד, כאילו לא כאילו כל הוולוג ישבתי בצד ולא עשיתי כלום. לא נכון, זה כן עבדתי. וואו, אבא שלי זה דני קושמרו. וואלי! תעשו פיצוץ מאחוריי בעריכה. עכשיו גם פה לא היה פיצוץ, נכון? איזה עורך עצלן! גם פה לא היה פיצוץ! הסוד זה בעדינות.
קבלו טרנזישן 3, 2, 1. אז בזמן שאני מחכה לעיתוי הנכון, לנסוע לעוטף כדי לפגוש את דני ואת אמיר, קיבלתי קריאה להגיע לאילת ולשמח ילדים מהעוטף ששוהים במלונות. אז עכשיו אנחנו נמצאים באילת. עכשיו אתם בטח שואלים, רגע דילן, מה אתה עושה באילת? אתה בוולוג, בתוך וולוג, וולוג בתוך וולוג, בתוך וולוג, בתוך וולוג. אני נמצא באילת בעצם כדי לשמח משפחות וילדים שפונו מהעוטף, שנמצאים עכשיו רחוק מהבית שלהם, לבוא לעשות להם קצת שמח עם כל הים של טירוף הזה שקרה בתקופה האחרונה. באנו באמת לעשות שמח, לעשות קצת כיף. אני מצלם את זה כדי שבאמת תוכלו לראות קצת מהעשייה שאנחנו עושים בימים האלה. באנו לעשות פה קצת בלגן, לעשות קצת כיף, ולעשות כמובן אתגרים. תראו. Let's go! תקשיבו, אני מעכשיו מפחד, תסתכלו, אני מועד, אחי, אני מועד מפחד, כאילו, אני יודע מה הולך לבוא, אחי, וואי, וואי. יש לי תשתיה עדיין קדימה, לכיוונה. איזה אלופה! 3, 2, 1, היידה! וואי, וואי, וואי. יש לנו פסולה ראשונה. בקטנה, הכל טוב. יש לנו בחושים! הכל טוב. טוב חברים, תודה רבה, אני צריך ללכת, אני עכשיו שר לכם שורה משיר, אתם צריכים להשלים אותו. ואני בין המן חזק מאוד לכם. על הדרך ככה, אתם יודעים, בין לבין עושים ראיון, ערוץ 14 ככה בקטנה פה, אתם יודעים, לייט. הם הגיעו לכאן היום כדי לשמח את ילדי המפונים ממועצה אזורית אשכול ומסגרות, ובעצם הם עושים את זה כבר חודש שלם. הם נסעו, הם היו בתל אביב, הם היו בים המלח, הם היו בכל מקום שיש בו ילדים מפונים. אני אמנם בן 15, אני לא יכול עכשיו ללכת למילואים, אבל זה התרומה שלי וזה מה שאני יכול לתת. אני בא לחזק ומתחזק, נשמע קצת יש. תפסיקי לראות על מה אני עוד לעשות. כל הכבוד! אני חושב שזה מצווה, כל אחד לעשות מה שהוא יכול בתקופה הזאת, ואם יש משהו אחד שזה באמת הכי המעט שאנחנו יכולים לעשות, זה לצאת שנייה מהמסך, לבוא, לראות את החיוכים, לראות את הילדים, וזה באמת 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 עושה לנו ממש טוב. וכמובן, להקפיץ את הילדים ולעשות שמח. כולם רוקדים עכשיו, שמח, זה מה שבטוח. כולם רוקדים עכשיו, איתנו, זה מה שבטוח. איפה אתה? איפה אתה? הגיע הזמן לנסוע לעוטף כדי לפגוש סוף סוף את דני ואת אמיר עם הרכב המיוחד. אנחנו צריכים לצאת, אז אני אסביר לכם כבר את הכל באוטו, בואו איתי. טוב, אז אתם בטח שואלים את עצמכם איך מצאנו את דני ואת אמיר. אז חבר הסתובב שם ליד אזור נתיבות, הוא אמר לי שהוא ראה אותם שם. זה היה נכון לאתמול, ולפי מה שאני הבנתי הם משדרים כל פעם באותו מקום, ואנחנו עכשיו בדרך לשם. אין לי מושג אם הם יהיו שם, אני מקווה מאוד שלא יעשו לי בעיות. מה שקורה, יש פה רכב של נחמנים שצועקים ברמקולים ואומרים שיהיה לנו פארק עזה. היידה! טוב, אז עכשיו אנחנו מגיעים לכיוון נתיבות, אני מקווה מאוד שדני יהיה פה, כי נסענו באמת מלא זמן ושמנו מלא שירים בדרך, אמנם הייתה נסיעה ממש ממש כיפית, אבל היא לא תהיה כיפית אם היא תהיה לחינם. אני מקווה מאוד שדני יהיה שם, כי אני רוצה להראות לו את הרכב שעשינו לו. דני, איפה אתה? דני! דני!
איפה אתה, דני? דני! חבר'ה, נראה לי שהגענו. אני ראיתי את תמיר ואת בורי, לא ראיתי את דני. גם אם תמיר יהיה שם, זה בסדר. יש פה את הציור של תמיר, שזה גם סבבה לגמרי. טוב, אנחנו מגיעים אליו עכשיו, אני מתרגש ברמות. אני מקווה מאוד שדני נמצא שם. אני מקווה מאוד שהם יאהבו את הציור על הרכב. היי! היי! מה קורה? מה שלומכם? בסדר. מצוין, אני דילן דרור, אני כוכב רשת ואני עשיתי פה רכב, אני רוצה רק שתראה. וואו. כן. מה זה? זה אנחנו צבענו, אנחנו עשינו, ואני עשיתי ולוג במיוחד בשבילכם. תודה רבה. כי אני רוצה להגיד, כי אני באמת באמת מעריך אתכם ואוהב אתכם מאוד, וזה נחמד ומטורף לראות את זה שאתם בעצם מעבירים את הכל, ואני רוצה להגיד כמה אני מעריך אתכם ואוהב אתכם. תודה רבה, גבר. תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד. תודה, תשמרו על עצמכם. הבנתי, דני לא פה. דני לא פה, אבל אני אמסור לו. אני רוצה שתמסור לו קודם כל את אהבתי, ואני רוצה גם להגיד לך את אהבתי, ואתה מלך ואתה תותח. תמסור לדני שאני חולה עליו. וזהו. זה חמוד, אתה. תודה רבה. בוא נעשה תודה. כן, איזה מלך. הוא מעלה תכנים. איזה תכנים? בוא נכון. איזה תכנים? הוא כוכב רשת החייב, הוא יותר מוכר ממך. לא, אל תגזימו. זה בסדר, למה לא? רצינו בלוג במיוחד בשביל זה. במיוחד לבוא ולמצוא אתכם. תודה רבה, חבר'ה. להתראות. סוף סוף הצלחנו, עשינו רכב אחד היפים. נסענו במיוחד לנתיבות, ועכשיו אשכרה הצלחנו סוף סוף לפגוש את אמיר, לבוא לעשות איתו קצת תמונות. עשינו גם מהטלפון שלי, גם מהטלפון שלו. ולצערי, לא הצלחנו להשיג את דני קושמרו. אבל דני מסתבר ראה את הטיקטוק שהעליתי, העלה את הסרטון באינסטגרם בשיתוף שלי, וקיבל כמעט 400,000 צפיות. ואתם תראו, אני עוד הולך לפגוש אותו. איך אתם שואלים? אם אנחנו נגיע בסרטון הזה ל... 15,000 לייקים, אני הולך למצוא, אם לא למצוא, אז לתפוס את דני קושמרו, ואתם תראו שאני הולך למצוא אותו ולעשות איתו את הטיקטוק הזה. אם אנחנו נגיע ל-15,000 לייקים, ובלי קשר לזה, בלי קשר לדני קושמרו, כן דני קושמרו, לא דני קושמרו, כן תמיר, לא תמיר, אני רוצה להגיד לכם שאנחנו ננצח. אנחנו רק באנו לעשות שמח, אבל הצבא שלנו בא להילחם, ואנחנו ננצח, ואנחנו נעבור את זה הכי טוב שאנחנו יכולים, וכל החמאס האלה, כולם יוכלו... עד כאן היום, מקווה מאוד שהייתם. כמובן, אל תשכחו לשים סאב, לייק, פעמון ותגובה. אם תאהבו את זה, או תשנאו את זה, איך שלא תסובבו את זה, תוכן הכי משוגע ביוטיוב ישראל. אמנם לא מצאנו את דני קושמרו, אבל היינו קרובים. בקיצור חברים, נתראה כבר בטירוף הבא. אז יאללה ביי.